תלמידים היקרים, רבנים הצדיקים, האמת שאנשי אשדוד מוכרים גם בתורה הקדושה וגם בידיעתם בשירים ופיוטים קדושים. זה המרכז של השירה האנדלוסית בארץ ישראל ואשדוד. השם ישמרם ויחיים אמן כן יהי רצון. מאוד מרגש לראות את יראת שמיים של התלמידים היקרים, השם ישמח אותם. כמו שראש הישיבה אמר, נשיר את השיר הזה לכבודה בעד הגאולה תרד ראשנו. נתפלל בעד כולנו בעזרת השם יתברך, שכל אחד מהבחורים שכאן יזכה להצליח בלימודים, יזכה כל אחד להקים בית קדוש בישראל בקדושה ובשמחה, כל אחד להעמיד בנים צדיקים, בנות צדקניות, עושר ועושר וכבוד, קדושה ובריאות, פרנסה ושמחה. באמת מגיע לתלמידים שכאן, עולם ומלואו, השם יתברך הוא ייתן לכם מוצר ויתברך, ויראותו שאנחנו הקטנים, נזכה להיות השליחים קצת, לדעת השם. שמח את התלמידים היקרים, בקדושה, באהבה, אשריכם, אשרי חלקכם, ירבו כמוכם בישראל, לדורי דורות, אמן כן, יהי רצון. אתם מכירים מופע אשכון הבא במנגינה הקלה או הכבדה? רגילה. מופע אשכון הבא.